אני אגיד לכם משהו, טוב, זה כיוון שזה כבר לא רלוונטי, אז נותר לי לגלות. אל תכנס עליה, בסדר? יש תוכנית שנקראת האח הגדול, אתם מכירים? התקשרו אליי לפני שבוע. הוא אומר לי, אוקיי, תקשיב טוב. יש מקום אחד פנוי. אני רוצה להכניס אותך. אתה הולך על זה או לא?